אם זה פיצוץ, אין בעיה. קח רימון, זרוק אותו, יצא טסלה. למה לא? למה? רגע, לא הבנתי. אם אדם נוצר מפיצוץ, למה לא תזרוק רימון, יצא טסלה? הלכת צעיר שוקי, חתיכת רוצחת, את רצחת אותו! אבא! אבא! תגיד, כבוד הרב, איפה לשים לך את הדברים? בעגלה! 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 אוקיי, בסדר! מה אתה צועק? איזה עוול מצאתם! וואו! וואו! אין מצווה בדבר! Free Palestine, Allah, Allah. אללה, אללה! סתם את הפה שלך, זה אללה, אתה כולך בקבוק פפסי, מה אתה אללה? מה אללה? להתעורר עם ישראל! לצאת מהקומה! אנשים רדומים! שאלה לי אליכם, עשב, צריך להשקות אותו שיגדל או לא צריך להשקות אותו? לא צריך להשקות אותו. עשב גודל בכל מקום! תתבייש! באמונה, אני אוהב את השם. השם יודע שאני אוהב אותו. השם יודע שאני אוהב אותו. עד הנשימה האחרונה אני אגיד את האמת. כיפות. כיפה! וואטסאפ! וואטסאפ! אסור! תזרוק את הוואטסאפ, תזכה לנצח. דרך אגב, השם ייקח אותי. היום ייקח אותי אם אני יודע מה זה וואטסאפ. אני לא יודע מה זה וואטסאפ! אני לא חוזר לרחובות! לא חוזר לרחובות! חד משמעית, לרחובות אני לא חוזר! אני מתחנן בפניך, כבוד הרב יגן. תעזרו לי, אני פה... תעזרו לי, הרב עובדיה! הרב יגן! תעזרו לי למטה! אי אפשר לבד! הרב יגן! הרב עובדיה! זה! זה! אבא! כולם ביחד! One way ticket, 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 one way ticket. אנא אדוני יושיענה! אני החי לשרוף אני בעצם קולעת את החלה הזאת, העגולה, מ4 רצועות. לא מתביישת, מפרישת חלה! מפרישת חלה! Das schmeckt mit ein Doraita. Wenn dein Mann darf sein, wird ich belohnt. Ein kann sein, als dein ist Doraita. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? עולים מעשי? 12,000? ידך דמים מלאו. 12,000? אתה רוצה לקחת? אתה יודע, סבא שלך היה צדיק. האבא שלך צדיק יסוד עולם. אתה גדלת בבית דתי שאמא שלך צדקת, ואתה בוגד ומורד בי? למה? אתה סנוי. אני שונא אותך. בזוי אתה מאוד. יקום אותה אחד! גבר! קרחת! קרחת! העיניים שלי! ששרפו הטלפונים, אמן. שרפו האייפונים. הרס
כל בית ביהודים, רבותיי, בישראל, המכשירים האלה. מסופקן עם מי שיש לו מכשיר כזה, מסכן הגאולה. באמונה אני אומר לכם, שם עיקר יעשה באג תקשורת, תגידו אמן. שהשם יעשה באג תקשורת! שהשם ייקח בטלפונים! מה עושים הטלפונים האלה? שיעור תורה! It's a market miracle. It's right in it. And the next order, the post office. Next. איך next? כן, next. Next. וואי! כולם ביחד, וואי! וואי! וואי, רבותיי יקרים. עברנו שבוע שעבר את יום העצמאות, במרכאות גדולות. שרים? תמנון להיות חופשי בארצנו. הטיל, רבותיי, מיד נמשך לאייפון. כמו מגנט. אייפון זה מגנט, הטיל מחפש אייפון. בית עם אייפון! הטיל מכוון לפי האייפונים. למה? סע קדימה! סע! יש אור קדימה, אני אוהב אותך! סע קדימה! סע קדימה! אותו גרמני מסריח! בוא'נה, תגיד לי, מה אתה צועק ככה? אתה חושב שאתה גבר? אתה רוצה מכות? בוא נראה אותך גבר! בוא נראה אותך גבר, אתה רע! תלמיד ישיבה הולך עם תספורת מעליות. זה תספורת של גוי, של יהודי? גוי. תספורת שוקו-וניל. זה יהודי או גוי? גוי. בלורית זה תספורת של יהודי או גוי? גוי. מכנסיים צמודים כמו נקניקיה מסלוסי. זה גוי או יהודי? זה גוי. שתי מקלות של מטאטא של סנוקר הולכות. אדם גנב! אדם גנב! מה יש לך? למה את בוכה? אין לי מושג. אוי! מה יש לך? גרביונים עם כוכבים. שמעתם? פעם כוכבים חשבתי רק בשמיים. הם ירדו לגרביונים. משקה חדש יצא. פסיפלורה משוגעת. ראשי תיבות פסיכי מטומטם. גימטריה אהבל. יש כאלה צועקים. תכן, בן אדם יושב בסלון, נפתח בולן בסלון? בריכת שחייה, בריכת שחייה! הוא שוחה! הוא שוחה! נפתח את הבריכה! מספיק? מספיק! אני רק רוצה להראות לכם תמונה, רק חוויה. בוא בבקשה עידו, שים בבקשה את התמונה לגיהנום, תראה איך אנשים מספרים בגיהנום, לא הורגים אותם. לא, תקרב את זה, תקרב את זה כפרה עליך. קרב שיראו איך אנשים מספרים בגיהנום, תסתכל על זה טוב, שאנשים רק יראו כמה זמן, מיליארדים של שנים יהיו שם, אלה שהולכות חשופות. תשאיר את זה כמה זמן, שזה יהיה, שיתבקדו לראות איך אנשים לא מתים, לא נורים, הם נשרפים בתוך הרגש. זה תמונה של הבעל שם טוב, מהגיהנום! זה צילום, פוטופונטאז', פונטאז'? כן. אתה מפה לא תצא, מהמקום הזה אתה לא תצא! אתה רוצה לקנח את האף? אל תקנח ליד כולם. זה לא ראש השנה, תקועה שפעי טו. מה, אתה שופרניק? גועל נפש, מספיק? מספיק? איפה התמונה? אתם רוצים לחתוך ממני סרטים ולעשות כל מיני קטעים? זה ממש מצחיק. אבל אני מבטיח לך, אותו אחד שעושה את זה, אני אטפל בך בשמיים שם, אני אטפל בך, אל תדאג.